אומרים שחיוך של ילד שווה מיליונים, אבל בבית החולים קרמל לקחו את המושג הזה צעד אחד קדימה. בהשקעה של כמיליון שקלים שגויסו באמצעות עמותת הידידים של בית החולים וקרן אריסון, נחנך גן המשחקים המרשים והצבעוני, שהוקם על פני שטח של כ-550 מטר רבוע. ניסינו במשך השנים להקים איזושהי פינת משחקים, משום שהילדים יושבים בתוך המחלקה שהיא דחוסה בעיקר בחורף, ואז יש אפשרות שהם ייצאו לגינה ויוכלו לשחק שם. לפני פחות משנה גם הילדה הייתה מאושפזת פה ולא היה את המשחקים, אז זה באמת היה קצת קשה. היום אחרי שכבר הוסיפו את המשחקים, אני יכול להגיד לך איך שהשמש עולה, הילדה רוצה לצאת החוצה בשביל לשחק. מבחינת הרופאים והאחיות יש ערך מוסף לגן השעשועים, שכן הוא מאפשר לילדים להפעיל את הגוף במקום לשכב במיטה כל היום עם המחשב והטלוויזיה. גם הילדים מצידם שוכחים את הכאב. בצהריים אני יוצא לפה ושוכח את הכאב. לילדים מאושרים, משום שיש להם ברירה בין טלוויזיה, שאני אינני מזלזל בערכה, אבל זה איננו ממלא את היום, לבין האפשרות לצאת החוצה. השטח הוא ענק, ישנם הרבה מאוד משחקים. משפר, כי תשמע, גם כן, לצאת החוצה, לשאוף את האוויר הצח, זה עוזר גם לבריאות בסופו של דבר. כיף לך? כיף לכון? כן. אז לילדים כיף וגם ההורים יותר רגועים, אך מסתבר שלגן השעשועים יש סגולה מיוחדת שעשויה לקצר את משך ההחלמה. ברגע של ילד טוב, ברגע שיש לו תנאים, הוא יכול לשחק, הוא צוחק, בין אם זה ליצן, בין אם זה משחקים, בין זאת הגינה הנהדרת, אז ברור שההחלמה שלו היא יותר מהירה, וזה דבר שהרפואה יודעת אותו. אתה אוהב את הקרוסלה? כן. כיף לך על הקרוסלה? תספר מה אתה הכי אוהב פה. את הרכבת. יש סיכוי שאפילו תתגעגע לפה? כן. כן? כי זה מקום יפה מאוד. חדש גם.